שלום לכם צופי ערוץ טוב, אני מקווה שאתם עוקבים אחרינו בכל הרשתות, גם בטלגרם החדש שלנו, אם לא, רוצו עכשיו. איתי נמצא עכשיו לא אחר מאשר ברל קרומבי. תכף אדבר איתו, אבל קודם כל, חסות. יקב גוש עציון. היקב ממוקם בלב נחלת יהודה שנטועה בתוך כרמים. היקב מייצר כמה מהעיינות הטובים והמשובחים בארץ. היקב מתאים מאוד לפעילות ליחידים ולקבוצות וחולל סיור בכרמים, טעימות יין וארוחת בוקר ביקב. יקב גוש עציון. להזמנות לחצו כאן מתחת לנגן. ברלה, ברלה קרומבי. איפה אתה נמצא עכשיו? ספר לי. האמת שברגע זה ממש אני נמצא בשדרות בגין בירושלים, בכביש בגין בירושלים, חסום, או כל עיני פורי חוק אנרכיסטים שהחליטו לחצוב אותו, אבל בסדר, הם יחסמו ואנחנו ממשיך לפלוט ולפלול, החוק עבר, ואני אומר באמת זה כבר הרבה מעבר לצמצום עילת הסבירות, וזה באמת איזה תיקון מינורי באקטיביזם השלטוני, מדברים פה על אירוע הרבה יותר גדול, היום ההצבעה היא נגד הסרבנות, נגד האלימות, נגד הקנייה לאנרכיה, נגד הבריונות. על זה הצביעה היום הממשלה, יותר מכל דבר אחר. וזה גם הסיפור. אבל ברלה, בוא נתעכב רגע עוד קצת על העניין הזה שאתה עכשיו ברכב עם הילדים שלך, עם המשפחה, ובגלל קומץ של אנשים, נכון? לא מדובר באיזה חסימה של מאות אלפים, אלא קומץ של אנשים בא ומחליט לך שאתה לא יכול להתקדם. אני אגיד לך משהו, אדר, אני לא נגד חסימות כבישים. אוקיי, אני נגד. אני בעד חסימות כבישים, זה בכלל לגיטימית, גם אנחנו עשינו את זה בהתנתקות, אסור שנהיה בפוזיציה בעניין הזה, אבל, וכאן מגיע אבל הגדול, גלי בערב מיירה, שלא הגיש לכתב אישום אחד נגד חוסמי כבישים, בהשראה להם מעל 6,000 כתבי אישום שהוגשו ערב ההתנתקות, היא זאת שצריכה לתת את הדין. אתמול בהפגנה, בעצרת, אמרתי, גלי בערב מיירה היא בושה לדמוקרטיה. לא יכול להיות שאנשים שיוצאים מהבית מפרים את החוק, יכול להיות בזכות מחאה לגיטימית. יכול להיות שקצת חסימות כבישים, ככה בשביל לתת להם מה שנקרא הרגשה טובה, המשטרה גם יכולה להכיר, נזכיר לה שלפני ההתנתקות, אולי זה משהו סיטונאי, הייתה חסימה פה, חסימה שם, זה היה בסדר גודל שאני חושב שהיה אפשר להכין. אבל בסופו של דבר, הגיע איזה שלב, המשטרה צריכה להגיד זהו, עד כאן. אז ברלה, אני רק אפריע לך רגע, למרות שאני מראיינת, אני בכל זאת אכניס את דעתי האישית, אני חושבת, ולא מפוזיציה, כי גם בענייני ימין, שחסימת כבישים היא פשע, שהיא פוגעת בחפים מפשע ושהיא אסורה בכל מצב, בטח ובטח שאנחנו מדברים על שבוע אחר שבוע, ואני מסכימה איתך לגבי העניין עם היועצת המשפטית ובכלל האכיפה הבררנית. אתה מרגיש על בשרך את האכיפה הבררנית הזאת? עד משמעית, אני זוכר בתור נער צעיר, ספירות פה זה רק מהצנר של אנשים מהחסימה, כן? אני זוכר בתור נער צעיר, ערב משפטית, את המעצרים האלימים והברוטליים, את כתבי האישון, את האלימות המשטרתית שחווינו פעם אחר פעם, את אותו שוטר שהכניס את שתי אצבעותיו למפגין לאף וקרא לו את הנחירים, אולי עכשיו שכחו. את, באמת, את העקיפה הלא דרכונית, אלא אין מילה, בגלל שאנחנו פשוט נרמסים תחת מגף השלטון שלא נתן לנו למחות. שלקחנו את הזכות הדמוקרטית הבסיסית ביותר למחות נגד עוול, כמו הגירוש, וזה לא היה לפני 50 שנה, זה היה לפני 18 שנים. אבל אני גם רוצה לומר משהו. מרגע שעברה ההצבעה הזאת, צריכים לעשות כל מאמץ. אנחנו, מחנה הימין, המחנה האחראי, המחנה שנשבע לעולם לא מלחמת אחים, בשבועתו של מנחם בגין, על סיפונה של אלטלנה, כשהוא ירד מהסיפון והלך למים, למרות שירו עליו, וכמו שהעיד בגין, הם ירו בו, הם ירו על הפעילים של אלטלנה, של האצ"ל, כי הם רצו לחסל את בגין, חד משמעית. אנחנו נשבענו, לעולם לא מלחמת אחים, וברגע שעבר החוק, אנחנו צריכים לעשות כל מאמץ כדי להרגיע את הרוחות, כדי לחתור לסטות ולהסכמות רחבות לכל הישב, והלוואי ונצליח. ברלה, אתה מפתיע אותי, האמת, אני חייבת להגיד, הסכמות רחבות לא יהיו, אתה יודע את זה, שלא יהיו הסכמות רחבות. ואני אמרתי את זה גם לפני 3 חודשים, בעצרת המיליון בירושלים, ואני אומר שוב ושוב, מעל כל במה יש דברים, המפגינים הם לא אויבים שלנו, הם אחים שלנו. חד משמעית. אנחנו אוהבים אותם,
ואנחנו לא מנותרים עליהם. חד משמעית. אבל השאלה אם אתה, כשאתה אומר הסכמות רחבות, הסכמות רחבות עם מי ברלה? תראי, בשולי הקבוצה הזאת, האנרכיסטית, יש הרבה אנשים תמימים שבאמת סיפרו להם שהמדינה הזאת הולכת לאנרכיה, סיפרו להם שזה סוף הדמוקרטיה, וסיפרו להם שאנחנו הולכים עכשיו במדינת הלכה וטהרן וטליבן, עוד כל מיני הפחדות, והם באמת מפוחדים, ואותם אנחנו צריכים להרגיע, ולהם אנחנו צריכים להגיד, לא תהיה פה, לא מדינת הלכה, אף אחד לא מתכוון לעשות את זה, איש באמונתו יחיה, ושכל אחד יעשה מה שטוב לו. אני אגיד לך שזה לא רק אנשים תמימים, יש אנשים משכילים, חכמים, נאורים, שרואים את המציאות בצורה שהיא באמת מפוחדת, אני לא מזלזלת, אבל כשעושים הסכמות רחבות זה צריך להיות עם מי שנמצא בכנסת. אתה חושב שיש מצב שידברו ויקרה משהו? ההנהגה של האופוזיציה הנוכחית היא הנהגה מופקרת, חסרת האחריות, שם בהחלט אין עם מי לדבר. אבל אני חושב שבסופו של דבר אי אפשר להגיד, בסדר, אתם לא מכירים את הרפורמה ואתם סתם מפוחדים. אנשים מפוחדים, ולדעתית הפחידו אותם, הרעילו אותם, שתקו להם את המוח במשך חצי שנה. אולי הגיע הזמן לעסוק בהסברה קצת יותר ברצינות, אם אנחנו רואים שזה לא מגיע מהמנהיגים שלנו, אולי אתה בתור בן אדם שעושה פה שינויים משמעותיים? אני עשיתי כל מה שיכולתי וכל מה שלעד ידי כדי לעשות בנושא הזה של ההסברה ככל שיכולתי. שכל אחד יעשה ושכל אחד יתרום את חלקו לעניין הזה. אנחנו הקמנו את תרומה 2023 לפני חצי שנה בדיוק בנושא, בגלל הסיבה הזו, שננסות להסביר לאנשים שיש פה מהלך שלא נועד לאיים עליהם, אלא נועד לתקן את האקטיביזם השיפוטי עוול של שנים רבות מדי. וזו המהות של הפעילות שלנו. אנחנו שמנו מודעות בעיתונים, הספקנו סרטוני הסברה, השקענו כספים עצומים, באמת, בפרסום, כדי לנסות להסביר לאנשים את המהלך הזה. ברלה, בנימה אישית, אתמול הייתה... כן, אני חייב לסיים, כי אנחנו פה קצת בחסימות, אבל כן. אז רק במשפט, תספר לי, אחרי הפגנה כזאת גדולה, יצירה מופתית וגדולה שלך, איך התחושה היום אחרי? תחושה מרוממת, תחושה שברוך השם, הרוב יוצא מהשקט ומהתרדמת החורף, וכשאנחנו הולכים לקראת מהלך של סיכון. יפה. ברלה קרומבי, תודה רבה לך. תודה, תודה. ותודה גם לכם, הצופים היקרים שלנו, שאתם איתנו בכל החזיתות, בכל הרשתות. תמשיכו לעקוב אחרינו ויהיה טוב. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים? כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.